רבה לך, דוקטור מאור. ועכשיו לנושא הבא שלנו. להגביל תנועה, לפצל עם, זו כותרת דוח של עמותת גישה על הגבלות התנועה בין הגדה לרצועה, ואיתנו עורך הדין שרי בשי, מייסדת ומנכ"לית ראשונה של העמותה, האגודה הזאת גישה, ואתם אומרים שההגבלות האלה לא חוקיות. נכון. אנחנו הקיץ מציינים 10 שנים להתנתקות, ובמסגרת 10 השנים האלו ישראל הטילה הגבלות קשות על תנועת אנשים וסחורות, וחלק גדול מהם לא נחוצות ביטחונית, וזה מקור החוקיות. בגדול, המסגרת הנורמטיבית שחלה על הפעולות של ישראל מול הגדה ומול רצועת עזה היא דיני כיבוש. דיני כיבוש נותנים לכוח הכובש, למדינת ישראל, סמכויות מאוד רחבות, גם להגביל תנועה אזרחית, אם הן נחוצות לקיים צרכים ביטחוניים קונקרטיים. חלק גדול מההגבלות בעצם מיועדות לקיים מטרות פוליטיות ולא ביטחוניות, ועל כן הן לא חוקיות. ואני יכולה לתת כמה דוגמאות. למשל, לארגון גישה הגיעה סטודנטית, פעילת זכויות נשים בעזה, מרשימה אישה אמיצה, שביקשה להגיע ללימודים שלה באוניברסיטת ביר זית בגדה המערבית. הבקשה שלה סורבה לא בגלל חשש ביטחוני ספציפי לגביה, אלא בגלל איסור גורף על לימודיהם של סטודנטים תושבי עזה באוניברסיטאות בגדה. עכשיו, שתבינו את האבסורד, אותה אישה מקבלת היתרים לנסוע דרך ישראל לגדה המערבית, לקבל טיפול רפואי, מדי פעם לכנסים קצרים של האום, אבל לנסוע דווקא בשביל הלימודים אסור. כנה לגבי הסחורות. לפני עד 2007... רגע, אבל איך את מסבירה את זה? איזה אינטרס יש כביכול לישראל למנוע ממנה ללמוד בביר זית? אז הדוח שלנו מתעסק במה שמדינת ישראל מכנה מדיניות הבידול. והמטרה של המדיניות היא למנוע מתושבי עזה לעבור לגדה המערבית, ובמקרים מסוימים לעודד או אפילו להכריח פלסטינים בגדה לעבור לעזה. ואם אנחנו רוצים להבין מדוע, קודם כל צריך לשאול את הממשלה, ועד עכשיו היא לא סיפקה שום הסבר ציבורי למה, מהם המטרות הפוליטיות שעומדות בבסיס המדיניות, והיא צריכה לעשות את זה כדי שניתן לקיים דיון ציבורי. אבל מה שאנחנו יודעים זה שעם ביצוע תוכנית ההתנתקות, ישראל הרשמית ויתרה על התביעות הטריטוריאליות שהיו לה ברצועת עזה. כן, אבל אני רוצה פה להקשות עלייך, עורכת הדין בשי. אני חייב לומר, זה קצת מוזר לי, ואני חושב ש... בוודאי מוזר לרוב המאזינים שלנו, שמסתכלים על הכותרת של המחקר שלכם, אתם מדברים, וגם עכשיו אמרת את זה, על מדיניות הביטול של ישראל בין הרצועה לגדה. אבל אני רוצה לשאול אותך, האם הגורם המרכזי אולי לביטול זה לא אותה פעולה של חמאס, שהוא התבדל בעצם מהגדה, מהרשות הפלסטינית, אפשר לומר במילים יותר נוקבות, התמרד כנגד הרשות הפלסטינית, כאשר הוא הקים את אותה ממשלה נפרדת שלו, בעצם לא הכיר בסמכות של אבו מאזן ברצועה. הם בעצם הלכו ויצרו את הפיצול, אז מה להם כי ילינו? האם ניסיתם גם למחות כנגד, יש לכם בכלל קשר, כנגד אותו... אותם אנשים ששולטים בעזה, נאמר? אתם בקשר עם אנשי חמאס? כן. בעקיף או ישיר? כן, גם עם אנשי חמאס וגם עם אנשי פתח. מה יש לך לומר על זה? האם הביטול לא נוצר על ידי אותה פעולה של החמאס? אז לא רק שהפילוג הפוליטי הפלסטיני לא יצר את מדיניות הביטול, יש הטוענים שהגבלות התנועה שישראל הטילה ומטילה על מעבר בין עזה לגדה, הם אלה שהובילו לפילוג הפוליטי הפלסטיני. הגבלות התנועה התחילו עוד בשנות ה-90, כשלפחות אני לא יכולתי לחזות את הקמת שלטון חמאס. במשך 20 שנה, ישראל מנעה מעבר בין עזה לגדה, סטודנטים לא יוכלו להגיע ללימודים, משפחות הופרדו, הכלכלה התנתקה. כל התנאים האלו יצרו הפרדה מאוד קשה במרקם החיים הפלסטינים הקולקטיביים. ובנוסף, החל מ-2005, אנחנו רואים גם בידול באופן שבו ישראל התייחסה לרצועת עזה. אם מסתכלים על התמ"ג הפלסטיני, התוצר המקומי הגולמי, רואים שבמשך השנים התמ"ג בעזה ובגדה המערבית די פחות או יותר הולכים באותו הקו, עד ל-2005. ואז ישראל התחילה למנוע מעובדים פלסטינים להיכנס לישראל, ממפעלים בעזה לשווק את הסחורות שלהם, ופתאום אנחנו רואים שהתמ"ג בגדה עולה, ולעומת זאת התמ"ג בעזה צונח.
אלה התנאים ש... אבל זה לא קשור לעליית החמאס לשלטון בעזה? אז לא רק אני אומרת את זה, לאחרונה גם בכירי מערכת הביטחון, הרמטכ"ל, שר הביטחון, הודו בכך שהגבלות הקשות שהם הטילו על מעבר בין עזה לגדה במשך השנים, הם אלה שחיזקו את שלטון החמאס, ובעצם פוגעות בביטחונם של אזרחי ישראל. והחדשות הטובות היא שלאחרונה, בכירי מערכת הביטחון אמרו שלישראל יש אינטרס ביטחוני במתן אפשרות לפיתוח כלכלי ברצועת עזה. אז אולי המצב ישתפר, אפשר לקוות. בינתיים זה לא קרה, אבל אני מקווה שזה אכן יקרה. כן, עורכת הדין בשי, אני מבין שאת בעצם כבר אמרת, את היית המנכ"לית הראשונה, את כבר פרשת מהמנכ"לות, אולי בתור מי שיסדה את העמותה הזאת גישה, ונזכיר יחד עם פרופסור קנט מן, יושב ראש העמותה שגם התראיין אצלנו, אולי כמה מילים כלליות על העמותה שלכם, ובמה היא רואה בעצם את הייעוד המרכזי שלה. כן, קנט מן ייסדנו את גישה עוד בשנת 2005, תוך חשש שישראל מתכוונת להתנער מאחריות על הנעשה ברצועת עזה, בלי להתנתק משליטה, וזה בעצם מה שקרה. אז במשך השנים אנחנו הקמנו צוות משפטי שמסייע לאלפי אנשים ברצועת עזה וגם בגדה המערבית, לנוע, להתאחד עם בני משפחה, להגיע למקומות עבודה, ללימודים שלהם, וגם לעזור לאנשים בעזה לשווק את הסחורות שלהם, גם בישראל וגם בגדה, דבר שיכול מאוד לעזור ולשפר את התנאים המאוד קשים ברצועת עזה. אני רוצה להגיש שברצועת עזה יש כרגע אבטלה ברמה של 42%, ובקרב למשל צעירות, נשים צעירות ברצועת עזה, אחוז האבטלה הוא 78%. המצב קשה, ולכן אנחנו פועלים גם לסייע לאנשים באופן פרטני, וגם לשנות מדיניות שפוגעת קשות במקום החיים בעזה, בלי לקדם אינטרס ביטחוני ישראלי. פרופסור גד ברזילה, אני רואה שרצית עליי. הדברים האלו מעידים עד כמה ארגונים של חברה אזרחית בכלל וארגוני זכויות אדם חשובים, כי עסקנו בחלק ניכר מהתוכנית ביחסי רשויות שלטון, אבל ארגונים כמו גישה וארגונים אחרים הם בעצם קריטיים לשימורה של דמוקרטיה בישראל. זה אולי גם מסביר מדוע אנחנו שומעים כל הזמן על יוזמות כאלה ואחרות לחתוך את החמצן לארגונים האלה על ידי הטלת הגבלות או תרומות לארגונים וכולי. בדיוק, רק עוד מילה אחת. גם בפסיקות בג"ץ לא תמיד ברור האם החסימה על מעבר ממקום למקום עם מטעמי ביטחון לאומי צרופים, או שמא מדובר על איזשהו חשד מאוד כוללני שהוא פעמים רבות גם חסר בסיס. עורכת הדין בשי, אתם עוסקים, כמו שאמרת, בעיקר בחופש פנועה של פלסטינים. אני זוכר את המאבק שניהלתם, כולל עתירה לבג"ץ שהצליחה במידה מסוימת, יחד עם ארגונים אחרים כמובן, בעניין של התנועה בכביש 443 לפלסטינים. לאור הפיגועים שהיו בשבוע החולף, אין לך בכל זאת תירוך שני, אולי היה משהו בהתנגדות הביטחונית לאפשר לפלסטינים תנועה חופשית בכביש הזה? בשום פנים ואופן, למרות שעמותת גישה לא הייתה שותפה לאותו מהלך, אבל אני מכירה את הסוגיה. אבל הייתם במאבק. נכון. פסיקת בג"ץ לא הובילה לעלייתם של רכבים פלסטינים בכביש 443. האופן שבו הפסק הדין נכתב אפשר לצבא להמשיך להטיל הגבלות קשות, ואני מזכירה שהפיגוע שהיה, הוא היה פיגוע של אדם הולך רגל שפגע בחייל דומה. לא, אבל יש טענה גם שיש יידוי אבנים עכשיו וסלעים. ושוב, יידוי אבנים וסלעים זה לא נושא הבג"ץ. נושא הבג"ץ היה רכבים פלסטינים והפגיעה הקשה לכפרים, כשהם לא יכולים לנוע על הציר. ולצערי הרב, הם עדיין לא יכולים לנוע על הציר, כך שהיישום של הבג"ץ הוא שואף לאפס. אנחנו נסתפק בדברים האלה, ובכך נסיים את תוכניתנו היום. תודה לכל המשתתפים, לפרופסור גד ברזילי, לדוקטור ענת מאור, לעורכת דין שרי בשי, לעורכת התוכנית אורית ברקאי, המפיקה דפנה אברהם, הטכנאי משה מושקוביץ, באולפן היינו משה נגבי ואיריס לוי. ניתן להזין לתוכנית באתר רשת ב' באינטרנט. אנחנו נשוב בשידור חי של דין ודברים יום ראשון הבא אחרי חדשות 7, אחרינו מהדורת מבט מהערוץ הראשון.